אהלן, אני קובי פז, מלחין מעבד ומפיק מוזיקלי, ואנחנו כאן אצלי בסטודיו בראש העין. היום אני רוצה להראות לכם טריק מגניב שעשיתי עם לקוח שאני מפיק לו אלבום, אז הוצאתי את המיקרופון המגניב הזה של יוניברסל אודיו בסגנון SM7, ורותם הבחור תופף על השולחן את התפקיד שלו, ואני רוצה להראות לכם כיצד אנחנו יכולים להפוך את מה שהוא ניגן לסאונד של סנר, כאילו ממש תופף על סנר. אתם יכולים לראות כאן את רותם בווידאו, ובואו נאזין לתפקיד שהוא תופף על השולחן. אני רוצה לקחת את הדבר הזה ובעצם להפוך אותו לסנר אמיתי ככל שאפשר. אז הטכניקה שאני הולך לעשות זה בעצם זיהוי של ההיט פוינטס. דאבל קליק על האיבנט, ואני הולך פה לאדיט היט פוינטס, ואני צריך להגדיר בעצם את ה-threshold כמה שיותר קטן, כמה שיותר מדויק, בעצם שיתפוס את כל המכות, ולכן אני אשים את ה-threshold על 0 בעצם, לזהות את הטרנזיינטים הכי נמוך שאפשר. וכל מה שנותר לי לעשות זה ללחוץ מידי נוט, ולהגיד לו תשמור על הווילוסיטי, אתם רואים שהוא יוציא לי את כל התפקיד ב-C1, ואני עושה אוקיי, סוגר את זה, והנה ערוץ המידי נקרא לו New Snare, ובואו נסתכל פה במידי אדיטור, ואנחנו רואים את העמקות של הסנר לפי הווילוסיטי, אני יכול להרים באופן כללי קצת את הווילוסיטי, כדי שהטריגרינג של הטוף יזהה אותו יותר טוב, אבל אנחנו מיד נשמע ונראה מה אנחנו צריכים לעשות. ועכשיו כל שנותר לי לבחור זה איזשהו פלאגין וירטואלי, נלך נגיד ל-Easy Drummer, ואנחנו בעצם נרצה לקבל רק את מכת הסנר. אז לצורך העניין במערכת הבסיסית שנפתחת לנו, זה הסאונד של הסנר, נגיד ניקח אולי את ה... ננסה את זה, ונבדוק עוד אחד. אני חושב שזה הטוב ביותר, 5 על 14, גודל הטוף, ואני פשוט מזיז את האיבנט הזה לכאן, ובואו נשמע אותו בסולו עכשיו. וצריך לא לשכוח לשנות את הסאונד ל-D1, כי זה סאונד של סנר. ועכשיו נשמע. וכך אני בעצם גורם לתפקיד שבכלל נוגן על שולחן עם האצבעות להישמע כמו סנר אמיתי. נתראה בסרטון הבא.